אוקיי, המטרה פעם תהיה לדבר תחת חרובת כלי דם כאילו על Deep Vein Thrombosis, פקרית ורידים עמוקה. אתם רואים את התמונה האופיינית, תמונה שלקוחה מוויקיפדיה, של רגל ימין שהיא נפוחה, קצת חומה כזאת, כואבת לפעמים באזור של הקלף. לא להתבלבל עם Chronic Vein Insufficiency, זה DVT. עם הראשי תיבות של Deep Vein Thrombosis, פקרית ורידים עמוקה. אז כמו שאמרנו, התסמינים של זה הם כאבים ברגל, רדנס, דמימות, הרגל נפוחה בצקתית, כי הדם לא זורם בגלל הקלוט, בגלל הטרומבוס, בגלל הקריש שתקוע בוורידים העמוקים, ויכול להיות גם הומן סיין, שזה להרים את הרגל ב-10 מעלות, ללחוץ על הקלף, לפעמים אמורים לעשות גם פלקציה, ולהפיק כאב ורגישות באזור הקלף, באזור הפוסטריורי, לאיפה שהחץ הכחול מצביע. אוקיי, אז מה הסיכויה הכי חמורה של DVT? זה להגיע ל-PE. מה הסיכויה הכרונית של DVT? זה Chronic Vein Insufficiency. אבל כמובן ל-DVT יש גם הבחנה מבדלת, ובין היתר בייקר ציסטה בהבחנה מבדלת, שזה בדרך כלל ציסטה שנמצאת מאחורי הברך וגורם לכאבים ויכולה לגרום לנפיחות של הרגל. צלוליטיס, כן, אזור אדום בדרך כלל, כואב, אם יכול להגיע עם חום סיסטמי, מטפלים בו באנטיביוטיקות, וטרומבופלביטיס, שזה בעצם טרומבוס בוורידים, שגורם לפלביטיס, לדלקת בוורידים. אוקיי, אז כמו שאמרנו, זה מדבר קצת על הסיקואלה של הכרונית של DVT, שזה Chronic Vein Insufficiency, שזה יכול לבוא עם כאבים, אדמימות, ובצקת כרונית. הטיפול שם הוא לא ממש טוב, אין יותר מדי טיפולים, הטיפול הוא פשוט שמרני. יופי, לטעות טוב. מה אנחנו עושים מבחינת הבחנה? אז אנחנו מכירים שדידיימר הוא טוב לשלילה, כן? אם הוא שלילי, כלומר אם הוא לא עולה, אז זה טוב להגיד שכנראה אין. לזכור שיש כל מיני דברים שמעלים דידיימר, למשל ניתוח לאחרונה, אני זוכר שגם יש קשר להיריון, תבדקו אותי, אבל בכל מקרה, לזכור שזה דברים שמעלים דידיימר ולהיזהר מזה. או להיות מודעים לזה. בקיצור, D-dimer הוא בחלקים שאנחנו פחות חושדים ב-DVT ורוצים רק לשלול. אם הוא חיובי זה לא אומר לנו הרבה. איך עושים הבחנה דפיניטיבית בעזרת דופלקס? ואם ממש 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 מתקשים ממש צריכים, אז MRI לוורידים ב-MRI. איך מונעים את זה? אם הבן אדם אחרי ניתוח, שהרי ניתוחים זה גורם ממש משמעותי ל-DVT, ניתוחים, מצבים היפרקואגולטיביים, הריון, חוסר תזוזה, ממירות, אלה גורמים מאוד מאוד משמעותיים. ואם כבר אנחנו עוסקים רגע בגורמי סיכון, אז DVT NDCAL נותן לנו את Wells קריטריה ל-DVT כמחשבון, שנותן לנו לראות את הקריטריונים ומה הציון שאנחנו מקבלים ל-DVT, ולפי זה אנחנו יודעים האם זה likely או לא likely, ומה יהיו ה-next step שלנו, אז כדאי להשתמש בזה, אני אומר לכם את זה כזה. שימושי, ואתם רואים פה את הקריטריונים שמעלים סיכון ל-DVT, סרטן, התזוזה, בצקת, רגישות, שיתוק, האם יש או אין הבחנה אחרת סבירה ל-DVT, זה ה-Wells קריטריה ל-DVT, יש גם ל-PE, אם לא משנה לא לעניין הזה. אוקיי, אז prevention, אנחנו רוצים שיהיה תזוזה, נגיד אם בן אדם אחרי ניתוח, אנחנו רוצים שהוא יזוז הרבה, לא יישב אחרי שהוא היה בניתוח שוכב, בגלל שאז כל אדם מגיע לרגליים, יותר סיכון לקריש. נותנים גם פנאומטי כף, שזה כאלה דברים ששמים על הרגליים וגורם לקיבוץ וליותר תזוזה של הדם, ולא מולקולר ווייט הפרין במינון מניעתי של 40 מיליגרם פעם ביום, בחולים שהם עם סיכון בינוני גבוה כזה. אז כשיש לנו כבר DVT, מה הטיפול? הטיפול בדרך כלל הוא IV הפרין 5000 יוניטס או קלקסן תת-אורי במינון טיפולי 80 מיליגרם כפול 2 וגם קומדין, אנחנו צריכים שם בחפיפה, כן, כי קומדין בהתחלה מעלה קשיות ולכן אנחנו צריכים את זה בחפיפה עם נגיד קלקסן. עכשיו אנחנו מבדילים בין DVT שהוא פרובוק ל-DVT שהוא unprovoked. פרובוק זה אומר שיש משהו שאנחנו רואים כגורם בזה, לא יודע מה, נגיד ניתוח שבעקבות זה היה DVT, זה נקרא פרובוקד. unprovoked זה שאין איזושהי סיבה ברורה. לפעמים אני גם זוכר שאמרו
שהממאירות היא סוג של אנפרובר, כי היא פשוט לא עוברת, אם היא לא עוברת. אז באנפרובוק, בשונה מפרובוק, הטיפול הוא לכל החיים, בשונה מפרובוק, שהטיפול הוא סביב 3-9 חודשים. יפה, אז אמרנו שרוב הפעמים ה-DVT, טיפול בו יהיה תרופתי באנטיקואגולציה כמו שראינו. והזמן של האנטיקואגולציה תלוי אם זה פרובוקט או אנפרובוקט ה-DVT. אבל יש מקרים שאנחנו רוצים, נרצה דברים אחרים. למשל, בפלגמזיה, צרולין דולנס, או במילים פשוטות יותר, רגל כחולה וכאובה, הרגל של DVT, אז הטיפול יהיה טרומבוליזיס, ואם יש קונטרנדיקציות לטרומבוליזה, אז עושים טרומבקטומי. אם יש לנו טרומבוס באיליופמורל וין, כן? הפרוקסימלי, שהוא טרומבוס כרוני, אז שם יש כל מיני טיפולים אנדו-וסקולריים לתיקון של הבגידים שלנו. עכשיו, כל מה שעסקנו עד עתה זה היה DVT ברגל, DVT lower extremity. אבל בחלק קטן מהמקרים יש גם upper extremity DVT, כלומר בגפיים העליונות. בדרך כלל ה-DVT נמצא באקסילרי או בסאבקלביאן וינס. והבעיה ב-upper extremity DVT זה השכיחות שבו הוא שולח אמבולי לריאות, כלומר השכיחות הגבוהה שבו upper extremity DVT גורם ל-PE כקונסיקואלה של upper extremity DVT. אז כשאנחנו מדברים על upper extremity DVT, אנחנו מחלקים את זה לפריימרי ולסקונדרי. פריימרי, הכוונה שזה יכול להיות בלי איזה משהו שאנחנו רואים שגורם לזה. למשל, מה יכול להיות כגורם? קטטרים שמכניסים, פייסמייקרים, התעסקות באזור הזה, מליגננסי, טרומבופיליה שיש למטופל, בקיצור, משהו שגרם לזה. פריימרי לעומת זאת, זה יכול להיות נגיד אדיופתי, במקרים כאלה אומרים לחפש מליגננסי, לחפש ממאירות, שאולי היא הגורם, ומה שנקרא פאג'ט סקרוטר סינדרום, שזה טרומבוס, והסאבקלביאן שנגרם עקב עבודה ממושכת בגפיים העליונות באנשים מסוימים, כן? שלמשל זה יכול לקרות בשחיינים ובין שחקים, אנשים שמתעסקים בגפיים העליונות, כנראה כחלק מסינדרום, אז כנראה יש פה איזושהי נטייה של אנשים מסוימים לפתח את זה, ואז מפתחים DVT upper extremity. כן, אפשר לראות קצת יותר על זה אם אתם רוצים. זה לא, אני מודה שזה לא הסינדרום שהכי התאמקתי בו. אתם רואים את זה פה, תמונה של הרגלים שיכולים להיפגע. אתם רואים שפשוט נקרא איזה פורם, פשוט צורה של upper extremity DVT. וזה קורה בדרך כלל באקסלר ובסקלביאן, דברנו על זה. Young and otherwise healthy patient. אתם רואים שזה, as it has been reported to occur after vigorous activity. יכול להיות גם also occur to anatomic abnormality such as subclavian impingement. It may disfavor to be a consequel of thoracic outlet syndrome. כן, שאז יש לנו את הצלע הראשונה שיכולה ללחוץ שם באזור. בכל אופן, אתם רואים שזה קשור להרבה תנועה באזור, עבודה קשה של הידיים, ויכול לגרום גם מאנומליות אנטומיות. בכל אופן, זה גורם לנו ל-DVT, ובמקרים כאלה הטיפול הוא טרומבוליזי סיסטמי, וכשיש, פה הם ממש כותבים take out first trip, אבל אני מניח שצריך לוודא שבאמת יש outlet obstruction כזה, יש outlet outlet syndrome, כלומר שה... בוא נעשה את זה בתמונה הכי טוב, outlet syndrome, שהצלע הראשונה לוחצת וגורמת, הנה אתם רואים פה את הלחץ של הצלע הראשונה על הווריד, מה שיכול לגרום לנו ל-DVT, ובמקרים כאלה ממליצים לחשוב על להוציא את הצלע הראשונה. אוקיי, וזה היה פריימרי, אדיופתיק ופאג'ט הזה. סקונדרי זה משהו שגורם לזה, כמו שאמרנו, קטטרים, מליגננסי, טרומבופיליה, פייסמייקרים, דברים כאלה. אוקיי, אז מה הטיפול באפר אקסטרימיטי DVT? אז אנטיקואגולציה כמו ללואר אקסטרימיטי, ועבור פאג'ט, סיסטמיק טרומבוליזיס וסורג'רי לפירסט טריפ אם צריך, כמו שאמרנו מקודם. כן, זה קצת שונה ממה שכתוב באלסון 19, אבל
בוא נלך לפי מה שאנחנו רואים כאן. עכשיו יש מה שנקרא IVC filter, כן, בוא נראה אותו, IVC filter. אינפרו ונקבה פילטר, זה הפילטר שהוא בעצם, אנחנו שמים אותו באינפרו ונקבה, הוא יושב שם, ואם אמבולי מגיעים מהרגל ומנסים לעלות לכיוון הלב ומשם הם יכולים לעבור לראות ולגרום לנו לפי, כן, הם עולים לעלייה ימין, לחדר ימין ומשם לעורקים הפולמונריים ואז לראות וגורמים שם לפי, אז האינפרו ונקבה פילטר הזה שאתם רואים אותו פה, שמים אותו והוא תופס את הקלוטים ולא נותן להם להגיע, אתם רואים, תופס את הבלד קולט ולא נותן להם להגיע ללב, וככה לא נותן לו להגיע גם לראות ולא נותן לו לגרום פי. מתי אנחנו רוצים לשים את ה-IVC פילטר הזה? כשיש לנו אמבולי חוזרים, למרות דרכות של זה, למרות כן, אם יש לנו אמבולי חוזרים נגיד איזה DVT, נראה לזה הכי טוב להגיד זה ככה, או אם יש לנו DVT ו-OPE וקונטרה אינדיקציה לאנטיקואגולציה, מה שמשים אותנו בדרגת סיכון גבוהה ל-PE חוזר. CPAP, כלומר יש לנו recurrent embolisms מה-DVT הזה שמגיעים לריאות וגורמים בסופו של דבר ליתר לחץ דם ריאתי. אם יש לנו סיבוכים של נוגדי קרישה של אנטיקואגוליישן, גם כן יהיה בעיה להמשיך עם האנטיקואגולציה, ולכן אנחנו נצטרך משהו אחר למרות שאנחנו מפסיקים האנטיקואגולציה שישמור עלינו מה-PE. ואם ה-DVT, איליופמורל DVT, ממשיך ומתקדם למרות שאנחנו מטפלים בו. ואלה אינדיקציות לשים IVC פילטר. ובזה בעצם אנחנו מסיימים לדבר על DVT, Deep Vein Thrombosis, דיברנו על הסימנים, על הקונסקואלה, על ההבחנה המבדלת, על הקונסקואלה הכרונית והאקוטית, על דרכי ההבחנה, על המניעה, על הטיפול, על ההבדל בין unprovoked to provoked, על המקרים שאנחנו צריכים טרומבוליזיס, על המקרים שצריכים טיפול באנדובסקולר, על ה-upper extremity DVT והסכנה הגבוהה של זה ל-PE, על ההבדל בין primary ל-secondary ב-upper extremity DVT, הטיפולים ב-upper extremity DVT והאינדיקציות ל-IVC filter. טוב, תודה רבה לכם, קרדיט גם לסיכום של רועי, וזה הכל. זה היה על DVT בהיבט, בוא נגיד, חירורגי יחסית.